חזירים בני חזירות מירושלים ממשיכים ומענים אותי עם זמזום עוצמתי בתוך המוח ומכות חשמל ודקירות כואבות באברי הגוף גם בשעה 4.43 וחוץ מלשירותים של גוגל המזויפים שלהם שזה גוגל ירושלים ולא ששום מקום אחר שום דבר לא עובד טלגרם לא עובד, פייסבוק לא עובד, טיק טוק לא עובד שום דבר לא עובד חוץ מהשירותים של גוגל העליתי דברים למקומות אחרים מלפני שלוש שעות, שום דבר לא הגיע. שום דבר לא עלה לאף מקום חוץ מהשירותים של גוגל, שאף אחד לא רואה אותם והם לא מגיעים לאף אחד והם מזויפים, אם הם בכלל של גוגל. אף אחד לא רואה את שנמצא בשירותים של גוגל. שום דבר לא עובד חוץ מהשירותים של גוגל, לא רוצה להשתמש בשירותים של גוגל בכלל. ככה זה ימשיך, אני בכלל יחדוד, להשתמש בכל השירותים שלהם לגמרי. יימח שמם, שום דבר לא עובד, זה ככה באופן קבוע. שום דבר לא עובד חוץ מהשירותים של גוגל, יימח שמם המזויפים.